אז מה קורה חברים? כאן יובל ועוד סרטון חדש. והיום אנחנו הולכים לשחק בברול סטארס עם הסקינים של המיתולוגיה היוונית. אז בואו נתחיל. נתחיל עם הסקין של דני, כן. מי ששם לב, חסר לי רק עוד טוקן אחד XP בשביל להגיע לטיר 28. מי שגם שם לב, יש לי מינוס 6,000 יהלומים. אז נדפקתי. רציתי לעשות לכם הדרלה על יהלומים, אבל לא אעשה, לצערי. אז יאללה. שתדעו לכם שלא שיחקתי עם הסקין הזה אפילו משחק אחד, כי רציתי לשמור את זה לסרטון שאני אוכל לראות איך הסקין הזה. בואו נראה, אז הוא יורד כאילו, מה זה? דרזלים כאלה? ואינן תורד שבורה רגע. אז כן, סקין הוא יפה. לא הבנתי, הוא יורד דרזלים? כן, זה דרזלים נראה לי. אוקיי, זה דרזלים. סכינים, כן, זה דרזל, זה דרזל. כן, זה דרזלים וסכינים. אז בואו. אוקיי, ועכשיו בוא נבדוק את האולטי. האולטי זה כאילו הדבר הזה של בני עם דרזל כמובן. ומה ציפי? עד שיוסיף את התקפה רגילה בדרזל, גם האולטי לא. בום, מת. וואי, מה אני מטורף. מה הבן הזאת גומרת לך? מחזיקה בן, איי. טוב, זה הסקין, אני נעבור לסקין הבא. והסקין הבא זה של פיק. קדימה. שחק עם... ולא שיחקתי איתם משחק. אוקיי, אז בואו נראה, הוא יורה... מה זה? טוב, זה עלים פלגים... פצצות? עשה לי וואן שוט. לפיק אין חיים כמעט. טוב, אז זה הסקין של טיק. עכשיו נעבור לסקין של ברור. זה הסקין הכי יפה במשחק. באמת, אני לא צוחק איתכם, זה יותר יפה מכל סקין. באמת, הסקין הכי יפה במשחק. אוקיי. זה באמת הסקין הכי יפה במשחק, זה יפה מכל סקין. אוקיי. נגיד בו תורם.
מגיע. איפה? לא מאמין. זה דמות מגעילה קיט. טוב. אוקיי, אז אני עושה הגרלה בערוץ על 3 ברול פס פלוס. אז השלבים להיכנס להגרלה הם להירשם לערוץ ולכתוב בתגובות את הסופרסל ID שלכם. כאילו, לא את הסופרסל ID שלכם, את ה-ID שלכם. כאילו, מה זה? מי ששואל, זה הדבר הזה. מי שרוצה לראות את זה שלו, הוא נכנס לסמל שחקן, ומתחת לסמל שחקן כאן, הנה. שם, אתם רואים השטג וזה, זה ה-ID שלכם. אז תכתבו אותו בתגובות, וכשאני אגיע ל-50 סאבים, אני אכריז על הזוכים. אז כדאי לכם. וזה 3 ברול פסים לכל בן אדם. אוקיי, קדימה. עכשיו בואו נצחק עם הסקין הכי מטורף שיצא. זה לא הסקין הכי יפה, אבל סקין גם ממש יפה. סקין של בול מינטאור, איך שאומרים את זה. אז כן, בואו נעשה איתו משחק, סקין באמת מטורף. הסקין הזה עולה 200 יהלומים, ולסקין ב-200 יהלומים הוא פשוט יפה. מה זה יפה? הוא מטורף. הוא מגיע עם סיטר, ספרי וסמל שחקן. בוא, אני פורץ אותך. בוא נתפסר את זה. מחר עד שתדעו אני אעשה לייב של משחקי צופים. כדאי לכם להתראות. כל קבוצה משחק איתה. מה אני עושה כאן? ביי. ביי. ברחתי לו. כדי בואו, לא מאמין לכם. טוב, אני אעשה עוד משחק בקורא כזה. אוקיי, קדימה. אוקיי, זה אני ובסטר. תנסה, ביי. זה היה אייסטר, יכולתי לעבוד אותו. טוב. אז זהו. בוא, נזמין אותי, מי זה?
תקשיבו, אני וחברים שלי פתחנו מועדון שקוראים לו סוויט, אז מי שיש לו הרבה נביאים ורוצה להיכנס ויכול אפילו להביא עוד חברים שלו או אנשים, אז אני אשמח שתתכנסו. והמועדון קוראים סוויט עם ממתק. אוקיי, אז אני אסיים את הסרטון בכך שאני אשחק משחק עם ריטו. לא יודע למה עם ריטו, אבל בסדר. אוקיי, אז תזכרו, אם אתם מוכרים באטל פאסים, תרשמו אליי לערוץ, ושיהיה לי 50 סאבים, להכריז על הזוכים. תראו את ה-ID שלכם בתגובות. אוקיי. וואי, גיי מגעיל רצח, דמות מגעילה. שמו את הסטאר פאוור. טוב, אז זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. תזכרו, מחר אני עושה לייב משחקי צופים, אז מי שרוצה להתכנס, שיתכנס. אני אקח פה יהלומים. זה מאפן זה שיש לי מינוס יהלומים. טוב, אז זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה, ביי.